אנחנו בעצם בטכנולוגיה שהיא, זה לא נעים להגיד, אבל היא הורסת תעשיות שלמות בצורה שאני רואה אותה, תעשיות מסורתיות. מכיוון שאנחנו יכולים להציע, ותכף אני אסביר למה, למרות שזה די ברור, מערכות מאוד מאוד איכותיות, במחירים מאוד מאוד תחרותיים, אבל זה בעצם דווקא החלק הפחות חשוב של המשוואה. החלק היותר חשוב של המשוואה, שהמערכות האלה הן גדלות עם הזמן, מי שמיישם אותן הוא בטוח שהוא קודם כל לא נסמך על גוף קטן, ואני אסביר, זה אולי נשמע פרדוקס, כי סך הכל בסוף הוא מחברה קטנה, אבל מי שהולך לפתרון הזה הוא נסמך על איזושהי אופרציה מאוד מאוד גדולה ולא חברה בודדת, ומעל הכל זה טכנולוגיה שהיא מתפתחת בצורה אקספוננציאלית, בניגוד לחברות שמציעות טכנולוגיה פרופרייטרי, ויש הרבה חברות כאלה, חברות גדולות, שמסתמכות על צוות פיתוח מאוד יקר, והאפשרות שלהם להתחרות היא מאוד מוגבלת, למרות שהן חברות מאוד גדולות. ובעצם מכאן אני רוצה אולי לעבור לזה שאנחנו נסמכים, מצד אחד נסמכים על השולחן של ה-GPL של הקוד הפתוח, מצד שני אנחנו חלק מהספונסרים של הקוד הפתוח.